מדברים על אירוע קשה. לקראת השעה 7:30 נפתחת אש מן המערב, סמוך מאוד לעמדת צה"ל לעבר קבוצת הישראלים. כתוצאה מכך נפצעים 2 ישראלים באורח אנוש. מאוחר יותר מותו של אחד מהם נקבע בשטח, מותו של השני נקבע בדרך לבית החולים סורוקה בבאר שבע. אני זוכר היטב את אותו יום בו התקבלה התראה לפיה מחבל חמוש זוכה לעבר עמדת הפילבוקס בציר כיסופים שברצועת עזה. המ"פ הגזרתי באותו העת היה באירוע מבצעי אחר. חגי, אז מפקד פלוגת החוד של גבעתי, לא היסס ליטול אחריות, לדבר עם התצפיתנית, להתקשר למ"פ השני ולהגיד לו שהוא לוקח אחריות ונוסע קדימה, לבדוק איפה המחבל במגמה להתעמת חזיתית איתו. הוא ידע כי חייו הם בסכנה ממשית, אבל העדיף לנסות ולהציל חיים של אנשים אחרים. כאן קודקוד קדמות הברית קטנה. אני כרגע יוצא מהג'יפ, את רואה אותי? קיבלתי, בסדר. אם עכשיו אני הולך לכיוון 21, אני אתקל בו? כאן קודקוד קדמות קיבלתי. 21 כאן קודקוד קדמות תצורש, אני בדרך אליך רגלי. בכולם, קודקוד קישון משנה. כאן קודקוד קישון רות עבור. קיבלתי יפה, בסדר גמור, קודקוד קדמון משתחררות. מצוין, משנה קדמון, קודקוד קדמון משנה שיניו עבור. תמתיל משנה שיניו, קודקוד קדמון משנה חירות. אם אתה שלי, אז למה שתלך? ואם הלכת רק תזכור שאני כאן. את כל החלומות שלך אני שומר, הכל נשאר כמו שהשארת על השולחן. ואם תלך אתה יודע שאני כבר משתגע, הגעגוע גומר אותי, והלילות הפכו ליום, ומתפלל שזה חלום, ואתה זה שתאיר אותי. ואם תלך אל המדים אז רק תחזור, ואת הזמן אין לעצור, את זה הבנו, בגעגוע שכואב משאיר לו חור. אני מקבל אתגר על פלוגה מבצעית אחרת, הפלוגה המסייעת. אז אמרתי, אני אבנה צוות של נינג'ות שאני הולך לשם. והראשון שאמרתי שהוא בא איתי זה חגי. אז שמחתי שהוא בא והצטרף אליי לשם. ומשם, אתם מכירים כבר את הסיפור שלדעתי עד היום אין בצבא הגנה לישראל מישהו שחווה כל כך הרבה אירועים של אש, כמו שחווה חגי בתור מ"מ, ואני עומד מאחורי זה ב100%. שם לצורך העניין בא לידי ביטוי בעיקר הסיפור שלו אל מול כל הצבא הגדול. שם הכירו אותו בעצם עד רמות הכי בחירות שיש, והקשר איתו היה קשר ישיר. אני מתקשר למוצב, הוא אומר לי, דיבר איתי היום מפקד האוגדה, דיבר איתי היום אלוף הפיקוד. לא כולם פה חוו צבא, אבל זה מ"מ, זה חריג, זה לא קורה בדרך כלל.
אני אלך קצת אחורה, עוד לפני שחגי התגייס, הוא חבר של בן דוד של איציק, ואיציק מתקשר אליי, אומר לי, תשמע, אתה הולך להיות סגל בנובמבר 7? אני אומר לו, כן. הוא אומר, הולך לבוא בחור בשם חגי, הוא משלנו, דיר בלך, אל תהיה קשוח, תשמור עליו, תדע שהכל יהיה בסדר. אז שמבקשים ממני, אני בדרך כלל עושה. וכסמן מחלקה עם כל הפוזה של אז והדיסטנס וזה, אתה לא יכול לבוא ולשאול, אז אתה ככה מסתכל מהצד. מהר מאוד ראיתי שלא, אני צריך לשמור עליו והוא צריך לשמור עליי, כי לי היה קשה או לא היה קל. יש תמונות כאלה, אז התמונה שיש לי זה ביום ראשון, צהריים מגיעים לבסיס בבח עם התיקים הגדולים, וחגי גם מגיע עם שקיות, עם דברים, צ'ופרים ומכונת גילוח, אני זוכר שהוא הביא, וכל מיני דברים, והוא עוטף אותם בתוך קופסאות, לא כותב ממי זה, והולך לחיילים שהוא חשב שהיו שמחים לקבל את זה, או זקוקים לעזרה באותו זמן. מתן בסתר, אז מתן בסתר שם את זה על המיטה שלהם. בסיום התפקיד שלי בפלוגה שלחו אותי להכנה לקורס קצינים, ושם התגלה הקילה שיש לי, ובסופו של דבר עברתי ניתוח, קצין לא הייתי. בהחלמה בבית יום אחד אני מקבל טלפון, חגי ואושרי סיברוני שנמצאים פה, אנחנו רוצים לבוא לבקר אותך. באו לבקר, באו לראות מה שלומי, מה איתי. לא היו חייבים לעשות את זה, הוא לא היה חייב ללזום את זה, כבר אפשר להגיד שהדרכים שלנו נפרדו, אבל עדיין הוא עשה את זה, אני מאוד מאוד ערכתי את זה, אני זוכר שגם ההורים שלי מאוד התרשמו מהמעשה הזה. בתור חייל הוא התגייס כמפקד. אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל הוא פשוט נולד ככה, הוא נולד לתפקיד הזה, וזה היה מהרגע הראשון שהוא חתם על הקיטבק שלו, כבר זה היה ברור לאן הוא הולך, וזה התבטא בכל מהלך המסלול שהוא עשה. זה ברמה של היו מסעות שהיינו פותחים אלונקות, הוא לא היה נותן לי להיכנס מתחת לאלונקה, אני הייתי אני הקצין שלו, צריך לריב איתו שהוא ייתן לי להיכנס, כל פעם היינו רבים בינינו. לא היה לו את הפחד הזה מהדרגות, הוא מבחינתו ראה מה התפקיד שלו, והוא הגדיר לעצמו את התפקיד שלו. הקשר החזק שלי עם חגי נוצר בקורס קצינים, ובעצם בתור שניים שבאים מצעבר מנובמבר 7, אז כל השעות וכל ההפסקות וכל הזמן היינו ביחד. ואני באמת זוכר את סוף קורס קצינים, ששנינו יושבים ביחד ווואלה, לא נעים. כאילו, מישהו צריך לחזור להיות ממם חזרה בגדוד, וזה תמיד רוצים לחזור לגדוד, אף אחד לא רוצה ללכת למקום אחר. אבל אני זוכר בסוף באמת שהוא קיבל שהוא הולך לפיקוד צפון, לבופור, ואני הולך לפתוח את נובמבר 9 בתור ממם. ואני לא אשכח איך הוא קיבל את זה, כאילו הוא אמר לי, ארי, הכל בסדר, הכל לטובה. ההיכרות שלי עם חגי קצרצרה, אני הגעתי מהיחתיות לדאבוני ולא הכרתי שום דבר חוץ מזה בערך. וחגי תמיד נראה לי מהשנייה הראשונה כמו איזה קטר כזה, שכל מקום שהוא מגיע מושך אליו עוד ועוד קרונות כאלה שנוסעים אחריו. סיפור אחד סיפרתי גם לצביה ולניסים, וסגרנו מעגל היום, שאני מכיר מחגי. היה לנו איזה מסע, אנחנו מתחילים ללכת, ואחרי איזה 2 קילומטר הייתה איזו עצירה בשביל איזה משהו אופרטיבי כזה, ואני רואה אותו שפוף כזה, מסתכל עליי, אני אומר לו, מה אתה שפוף? רק התחלנו, מה אתה הולך להישפך לי? הוא אומר, לא, כואב לי, כואבת לי הברך. אז אני אומר לו, כואבת לך הברך, תעלי לג'יפ, מה הבעיה? אני פה עם החבר'ה, זה. אז הוא אומר, לא נעים לי מהחיילים. כולו כזה דרוך פתאום, אומר לי, מתיישר כזה, לא נעים לי מהחיילים. זו התמצית של חגי בעיניי.
יום ראשון בבית ספר, הגעתי מאזור דרום ירושלים, עברנו דירה פה לאזור, ולא הכרתי אף אחד. נכנסתי ככה, אבוד כולי, וחגי התלבש עליי ביום הראשון של הלימודים. הוא התחבר לי פה לווריד, והיינו במשך 3 שנים צמודים אחד בתחת של השני, ואיכשהו ביום אחד זה התנתק. אוגוסט 97 התגייסתי לצבא, וביום אחד התנתקנו. לא הצלחתי לראות אותו ולא הצלחתי לפגוש אותו, כי פשוט לא יכולתי. וזה, אני לא יודע, זה יד הגורל, זה פשוט מדהים. התגלגלתי לבופור, הפלחן עשו את השירות שלהם בבופור, והבופור היה מוצב קשה, עם התקלויות ועם מחבלים, והוא היה קמב"ץ בבופור, וזה היה כמו נקודת אור בשבילי. זה היה הבית שלו, בשבילי זה סיוט. באתי לשם ל4 חודשים, ספרתי את הזמן, ספירה לאחור, והוא היה שם תקופה ארוכה. והוא כל כך רצה להנעים את זמני שם. היה לנו קטע שהיינו קוראים אחד לשני בשמות של האמהות. הייתי רואה אותה, היי צבי, הייתי קורא לה, והוא היה קורא לי דליה, על שם אמא שלי. אז בבופור זה כל לילה מערבים, ויורדים לשטח ויורדים למטה. פתאום הוא היה פורץ לקשר, עולה לקשר שלנו, פתאום אתה שומע בקשר, דליה, דליה. וכולם מסתכלים אחד על השני, כולם צבעים שחורים ומדונות, וכולם מורלים, וזה מסתכלים אחד על השני, ועכשיו רק אני יודע שזה חגי, ואף אחד לא יודע גם על הקשר בינינו. אז אני מחכה שזה יעבור, ואז אני מחזיר, ציביה, ציביה. וזה היה לי כיף, הייתי חוזר מהמערב לבופור עם חיוך, וזה היה לי כיף, והרגשתי שהוא שומר עליי. איבדתי את הכוח שלי, אני הייתי סמל מחלקה, מאחורי עוד איזה 10, וזה לא רק החיילים שלך, זה טבחים וחשמלאים, ואתה הולכים עם אנשים מאחוריך, ואלוהים ישמור אם עכשיו אתה נכנס להתקלות, ופתאום הוא פורץ לי בקשר. פתאום אני שומע, דליה, אני אומר לו, מה קורה? הוא אומר לי, אני איתך, אני רואה אותך, והתחיל לכוון אותי, כך, ככה וככה, ימינה, שמאלה, כיוון אותי לכוח. הוא בא לי מהשמיים. אחרי 4 חודשים של טירוף שעברתי איתו בבופור, עוד פעם התנתקנו. שבוע לפני שחרור, נהרג לנו חייל, מתקשרים אליי, אומרים לי, תביא את הצוות שלך עכשיו לעזה, להחליף את החבר'ה שילכו להלוויה. בחיים לא הייתי בעזה, אני לא יודע מה זה עזה, אני יודע מה זה לבנון. כבר ביום הראשון 2 התקלויות, בדיוק פרצה אינתיפאדה, באתי יום אחרי שפרצה אינתיפאדה, והיו יריות לכל עבר ובלגן. אמרתי, אני חייב להתקשר לחגי שיחזק אותי. מה, חגי, מה קורה? הוא אומר לי, איפה אתה? אומר לו, בעזה, מה עזה? מה, איפה אתה? אני בנצרים, מה? הוא אומר לי, תקשיב לי טוב, עזה זה אני פה כמו שריף, אני עושה מה אני רוצה. אמרתי לה, תפסיק לבלבל לי במוח, מה אתה יכול לעשות? אני אומר לך, יש לך בעיה הכי קטנה, אני בא לפה עם כולם, ואני שורף את כל עזה רק בשביל להוציא אותך. אמרתי לו, בסדר, מי אתה? תגיד לי מי אתה? אומר לי, מי אני? הוא הקפיץ את כל המוצב, אני לא יודע, עכשיו רק הבנתי שזה טרמית, אבל הייתה לכם הקפצה אחת סתם, שהוא ירה באוויר והתחיל להשתגע, ואמרתי אותו, בסדר, אני מאמין לך, לא מתקשר אליך, עזוב אותי בשקט. שקט מוחלט, לא שמרתי איתו על קשר. יש לי זיכרון מאוד מאוד חזק מחגי. כשאני הייתי במילואים, אם אני זוכר את זה ממש 3 או 4 חודשים לפני שהוא נהרג, ואני מגיע כולי שבוז למילואים ומבועז, ומה אני עושה פה עכשיו באמצע החיים, ותמיד מילואים זה בזמן הכי לא נוח. ומשום מקום פתאום אני רואה מולי את חגי, וזה היה כמו לראות איזושהי נקודת אור עם החיוך הענק שלו, חיבק אותי כזה חיבוק חזק שעטף אותי והרים אותי והתעשתתי בשנייה אחת להבין איפה אני. ומגיע מסע קומטה, חגי פונה אליי, אומר לי עם הקול העבה שלו, עמיאל, אתה יודע, אתה צריך להיות כמוני, אתה קשר שלי. ואני אומר לו, ברור, המפקד, אין שום בעיה. ופתאום חגי מגיע עם מכונת תספורת. אני אומר לו, המפקד, מה זה? הוא לא עושה הרבה, הוא תופס אותי, והוא עושה לי רק פס באמצע. הוא אומר לי, אתה רוצה? תישאר ככה, אין לי בעיה, אני מאשר לך. אני כמובן לוקח את המכונה ומתחיל לגלח את כל הראש.
וחגי, אני זוכר אותו, אין לו יום ואין לו לילה, מגיע לעמדות בשעות לא שעות. הייתי לפעמים מתקשר אליו באמצע הלילה, 2 בלילה, כי זה הטרמי, אין לו סוללה, והוא היה מדבר איתי, היה פשוט טירוף, אבל הפלוגה עמדה במשימה. היישוב התייצב, היישוב היה אחרי משבר, סיבות שאני בצבא, ועושה את מה שאני עושה זה גם הרבה בשבילו. חגי היה מהנועזים, לא רק אמיץ, הוא תמיד היה שונה ומצחיק, ובהכנה לקורס קצינים אנחנו עושים ניווטים ומנווטים בצמדים, אני וחגי צמד. אנחנו מסיימים את הניווט ורואים שיש לנו 20 דקות להגיע לסוף, ואין מצב שאנחנו מגיעים, גם אם אנחנו תופסים ככה ריצה, ואם אנחנו לא מגיעים בזמן גם איימו עלינו ביציאות. חגי אומר לי, אני שנייה מגיע, תמתין פה בנקודה, אני שנייה מגיע. וחגי פתאום מגיע עם חמור, והוא בא ואנחנו ככה עם חמור ומוזיקה, והולכים ככה עם החמור, ואחד המפקצים שבא מהפלסר לחנוך אותנו בניווט, קלט את הסיפור הזה, ורצו להדיח אותנו, מזל שזה היה רונן מרלי, מפקד ההכנה, והוא אמר, רק על הנועזות ועל היצירתיות והדבקות במשימה, אתם לא מודחים. ובאירוע דומה, די מצחיק, אנחנו שנינו סמך מ"פים, אני סמך מ"פ פלחוד, הוא סמך מ"פ מסייעת, אמורים לצאת אחרי איזה 2-3 מעזה הביתה, וביום חמישי, לפני שאנחנו יוצאים בערב, שואלים מי הסמך מ"פים שאמורים לצאת הביתה, אז אומרים חגי ומישל צריכים לצאת. הבנתי אתכם, קיבלנו הנחיה מהגדוד, אנחנו הולכים ביום שישי בבוקר לייצג את החטיבה, צריכים 2 דרגות סגן, לייצג את החטיבה בריצת ניווט בבן שמן, והמח"ט אמר, אתם חוזרים עם פרס. אמרתי לו, מה עושים? הוא אומר, תשמע, אנחנו צריכים לפצל מאמצים, אתה תגיע לשם ב5 בבוקר להירשם, תגיע רבע שעה אחרי זה, איך שמתחילים, תן ריצה, הראה לי את הנקודה, תן ריצה ספרינט של החיים, אף אחד לא ייתן ספרינט בהתחלה, אני ממתין לך שמה. אמרתי לו, טוב, אני מגיע בבוקר, נרשם, אני רואה כולם גורילות, שם שייטת, שלדק, אמרתי, מה לנו ולהם? רשמתי אותי ואת חגי, כולם מתחילים, לא, יש ריצה מאוד ארוכה, לא מתחילים לרוץ ישר מהר, אני דופק ספרינט, קילומטר, מגיע לנקודה שקבענו, חגי מגיע עם אופנוע, מגיע עם אופנוע, אומר תעלה מהר, תוריד את החולצה של המדים, שים צ'רקים על חצי זה, זה הייתה ריצת שטח כזאת, תשאיר רק חצי, שים קסדה שלא יזהו אותנו, דופקים מהר אנחנו עם המפה ככה, דופקים את זה עם האופנוע ככה מהר, מסיימים כמובן הרבה זמן לפני כולם, מחביאים את האופנוע בצד, לוקחים בקבוק מים, שפכים שיראו שאנחנו מזיעים, שופכים ומביאים מקום ראשון. אז זה חגי, סיפרו כאן גם על האירועים המבצעיים, אבל זה חגי, חשב מחוץ לקופסה והיה יצירתי. היה פעם אחת שהיינו בתקופת אימון, הוא אמר לי, אבי, זה ההזדמנות שלנו לבלות. עבר מישהו מאחורי חגי, מקבץ נדבות. לא יודע, אולי הייתי קצת שיקור, לא יודע, לא הבנתי מה הוא הולך לעשות, הוא בא, התקרבתי אליו וצעקתי לחגי, אמרתי לו, חגי, תסתובב. אז חגי הסתובב, הוא חייך לי, הוא אומר לי, אבי, הבנתי, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה. הוא פתח את הארנק, הבן אדם שהיה שם לא הבין בכלל מה הוא מקבל. במשפט אחרון אני רק אגיד שאמרתי לצביה כשנכנסתי, אז אם חגי היה יודע שזה מה שעושים לו, הוא היה אומר, אני לשם לא בא. את כל ענייני הכבוד והפסון בצבא, מה שהיינו קוראים לזה, לא היה קיים אצלו. היום הובאו למנוחות 2 קציני גבעתי שנהרגו אמש בתקרית ירי בעזה. רב סרן חגי